טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM. כאן ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, אנחנו כאן עם מיכאל אנקרמן היהודי המקסים והקדוש. מה שלומך מיכאל? כל טוב? ברוך השם, ברוך השם. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת תזריע מצורע תשפ"ג, ואנחנו עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבר של יצפת. כן, בוא נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום, מה? עליכם, על כל המאזינים. אמן ואמן, מה שלום הרב? אני ממש מרגיש פעמי משיח. אני הבוקר שאלתי, אני לא אגיד, שדרן ברדיו, אני לא אגיד איזה רדיו. שאלתי אותו, מה שלומך צדיק? הוא אומר, בסדר. הוא אומר לי, מה שלומך? אמרתי לו, מה קורה? הם מתקדמים לכיוון הגאולה השלמה, מה זאת אומרת? ברור. הוא עושה, איזה מתקדמים לכיוון הגאולה השלמה? מתקדמים לכיוון החורבן. אמרתי, חורבן? למה חורבן? זה תשמע, בחרנו ממשלת ימין, והם לא עושים כלום, ואיזה זה, אמרתי, תקשיב אחי, אתה היום בערב חייב להקשיב לתוכנית אקטואליה יהודית עם הרב שמואל אליהו. בוא, בוא תראה את הפנים היפות של ארץ ישראל, בוא תראה את כל השפע שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. אתה לא צריך להקשיב בתוכנית דווקא. לפתוח עיניים. לפתוח את העיניים, זהו. יש שיחה של הרבי מחבד, ממש מהימים האלה, כפוו ניסן תשנון א'. אני ממש ממליץ. זה המאמר שהרב הכי אוהב. בדיוק. ממליץ בחום לכל אחד לקרוא אותה. ממש, ממש... זה מדהים, יש שם שיחה, הוא אומר לאנשים, כשאתה אומר גאולה, מה פירוש גאולה? פעם הייתה גאולה? לא, עכשיו. עכשיו, עכשיו יש גאולה, עכשיו. אתה אומר, אנחנו מברכים, אשר גאלנו, וגאל את אבותינו, ואם תשאל איפה, מה תפתח את העיניים? זה היה שנון א', הוא קרא לזה נפלאות תראינו. אז אמרו לו, איפה נפלאות תראינו? אמר, תקרא בעיתונים. תסתכל בעיתונים, תסתכל ותראה. תראה, תבואו מה כל העיתונים עליהם. אמרו לו, מה רבנו? איפה? אנחנו בעיתונים רואים בחיינות, ועוד מעט המדינה מתפרקת. אמרו, לא, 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 תקרא נכון, את המקומות הנכונים. אז אמר להם, תסתכלו ותקראו איך אנחנו יוצאים, איך יהודים יוצאים מרוסיה. אנחנו נגיד עכשיו איך יהודים יוצאים מאוקראינה, נכון? תסתכל, תסתכל איך יוצאים. ותסתכל איך מקים את אדם חוסן, אנחנו יכולים להוסיף עוד הרבה. תרשה לי, רב אבי, אני בדיוק פתחתי את השיחה הזאת, אני רוצה לקרוא לך איזה משפט מסופה. מה, משפט מאיפה? מהשיחה. אוקיי. כן? ועוד והוא העיקר, שמהשמחה והשירה לנסים הגלויים בזמן זה, נבוא תכף ומיד ממש נעמדה לך שיר חדש את גדולתנו. כן? והפדוד נפשנו. בגאולה אמיתית השלמה שעל זה נשים נפלאות גדולים יותר, אפילו בערך נשים ביציאת מצרים. ועוד הוא כותב פה, שנייה, משהו מאוד מעניין. רגע, אני מצא אותו, הוא כותב, הנה פה. ואפילו אם יש עדיין יהודי שצריך להסביר לו עד שירת הניסים, כיוון שהוא לא מבחין באמת אתה, הרי זה בא באופן הכי קל, בדרכי נועם, בדרכי שלום, בשמחה, בצובב, מספיק שיראו על כך פעם אחת. זאת אומרת, פעם אחת אתה מסביר לאנשים איך פוקחים את העיניים, ואיתו מה צריך. והיא רצון שלא יצטרכו לדבר ולספר אחד לשני את הניסים. כיוון שכל אחד ואחד יראה ורואה זאת בגלוי. מראה באצבעו ואומר, זה, הוא מכיר ומודה להשם על הניסים. תקשיבו עוד איזה משפט, אחי, אתה חייל לרשום אותו, באותיות קדוש לבנה על כל חדר אצלך בבית. אוקיי. Okay. עד שהוא לא מתבייש לצאת בריקוד בגלל הניסים הגלויים. עוד פעם לחזור? כן. עד שהוא לא מתבייש לצאת בריקוד בגלל הניסים הגלויים. זאת אומרת, אתם שומעים עכשיו את התוכנית, מטרת התוכנית היא שאתם בסוף התוכנית יוצאים בריקוד.
ריקוד לילה. לא. מה זה לא? הלילה ערב. מתחיל בלילה. אני לא מדבר, אני לא מדבר מבחינת חושך או אפרוריות. אני מדבר פה מבחינת מה לעשות עכשיו. עכשיו לילה רוקדים. ברור. אני אקרא לך עוד קצת כמה מילים כדי שתהנה. נו. כיוון שהוא לא משכנע את עצמו שאין מה לרקוד ולריש של הנפלים של הקדוש ברוך הוא מראה, אלא עד רבה. הוא בא לידי הכרת האמת לאמיתו שהקדוש ברוך הוא מראה ניסים גלויים. לכן שצריך להיות לו לכך בשמחה גדולה. מדהים. אבל הרב, המאזינים שלנו שואלים, רגע, בחרנו זה, רצינו רפורמה משפטית, בסוף אנחנו רואים שלא משנה מה אנחנו אומרים, זה לא הולך, תראה, אתה רואה לצערנו, משפחת די ומשפחת יגל, הלל ויגל יניב, ומשפחת פלי, והמשפחה מטבריה שאיבדה שתי בעיה, אתה אומר לעצמך, תשמע, תראה כמה דברים קורים פה במדינת ישראל, איך אפשר לסמוך הרב? אני בטוח שזה מה שאמרו לרבי עקיבא, כשהוא צחק, בהר הבית וראה את השואלים. אתה אומר, מילא כשרבי עקיבא ראה את השואלים, אפשר להבין שאמרו לו, מה אתה צוחק? אנחנו, כשאתה תפתח את העיניים, מה תראה? ילדים משחקים ברחובותיה. ילדים משחקים ברחובותיה, שדותיה פורחים, עצי המלאים פרחים ופירות, השוק מפוצץ באנשים, מפוצץ במוצרים, עם ישראל ברוך השם, יש פקקים אדירים כי יש כל כך הרבה מכוניות על הכביש, אוטוסטרדות נבנות, הרפואה הטובה ביותר בעולם. זה כבר אמרת לפני שעברה. הבנתי, אז בוא נהיה בפוקוס על מה שקורה השנה הרב. בטח, אני אספר לך. שמעת שישראל מובילה בייצור בשר מן חלבון, איך הם קוראים לזה? חלבון לא, חלבון אלטרנטיבי הם קוראים לזה, שזה פתרון לכל העולם לגמרי. אתה יכול אחר כך לאכול שניצל עם כוס חצר וחלב. עוד בגלל שהשניצל לא, מה זה אומר? שהרב פוסק עכשיו שהשניצל והבשר שמייצרים מחלבון זה הוא פרווה? אנחנו עכשיו לא בתוכנית ההלכות של יום שישי. אנחנו בתוכנית ההתלהבות של יום חמישי. הבנתי. אז רק שהמאזינים ידעו שחברת דנונה, שהיא ענקית מוצרי החלב בצרפת, היא משקיעה 7 מיליון שקלים בפיתוח רכיבי חלב פרה וחלב אם מתורבתים בחברת וויליק במדינת ישראל, כי הם מבינים שהעתיד פה. ברור שהעתיד פה. העתיד פה זה עולם מרגע לרגע יותר מבין שהעתיד פה. בכל תחום. למה עתיד פה? לא בגלל שאנחנו יותר חכמים. בגלל שקדוש ברוך הוא איתנו. והוא אומר, אני רוצה אתכם שאתם תשפיעו על העולם ערכים ואמת ושלום וצדק. אז אני נותן לכם קודם כל להשפיע דרך החלבון הזה שאמרת, והסטארט-אפים היו, והסטארט-אפ ראו וכו' וכו' וכו'. ואז כשהוא הוא מראה לעולם, רק עם חכם ונבון, הוא קורא את הגדול הזה. למה? הוא שמרתם ועשיתם. מתוך האלוקות שבתוכנו. מה שמדהים זה שאתה שואל את הבן אדם מוצע, תגיד לי משהו, מדינת ישראל היום, יש לו יותר קשרים בעולם, יותר מזמינים מישראל, יותר, הייצוג גדל או הפחית בשנה האחרונה? שואל את הבן אדם מוצע. מה יגיד לך? הוא רואה חושך ענן וערפל. אם חלילה, הוא מסתכל בערוצים מסוימים, הוא יגיד, תקשיב, בטוח צנח, בטוח נורא והיום, בטוח אף אחד לא רוצה לעבוד עם ישראל, בטוח הכל. ואם שומע את הערוצים האחרים, אפילו גלי ישראל, לא יודע כמה מדברים על זה, אבל העובדה היא שהיקף הייצוא הישראלי ב-2022 יש גידול של 15% משנה שעברה, משנה הקודמת. בשנה אחת, הגענו $166 מיליארד, הרב. זה בשקלים למעלה מ-500 מיליארד. שקל. כן.
מיליארד, לא מיליון, כבר. מיליארד. שזה מיליון מיליון. נכון? לא, אלף מיליון, סליחה. המדינות המרכזיות שאליהם נרשמו צמיחה גדולה בייצוא, מוכנים? לפיליפינים עלינו ב-97.2%, להודו 86.3%. מה זה, העלייה כאילו? כן. אירלנד, המסחר, כן. אירלנד 80.9, קנדה 72%, אני מעגל כבר את המספרים, בריטניה 57%, ברזיל 53%, צרפת 26%, טורקיה 23%, ארצות הברית 12%, איטליה 12%, סין 7.3%. מה הם יעשים? מה הם יעשים? מה לא? כן. מה לא? קח את פינלנד. מה פינלנד החליטה לקנות במדינת ישראל? הנשק. הרב, אני אתמול חזרתי מהגלות הארורה לצערי. עוד רגע אני אספר מה עשיתי שם עם משהו ממש מרגש. אבל בדרכי לירושלים, משדה התעופה, לקחתי מונית, כי הייתי חייב להגיע מהר הביתה. ועליתי על מונית, אדם מאוד נחמד, תושב לוד שאיננו יהודי. בסדר? ערבי. כן. לא, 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 כי באמצע הוא אמר לי שהוא גם חצי בדואי, ריצו, אני לא הבנתי בדיוק איך להגדיר אותו, לכן אמרתי שאינו יהודי, בסדר? אז קיצור, אנחנו מדברים, ואז הוא שואל אותי אם ניסוע דרך 443 לגבעת זאב, או ניסוע דרך כביש 1. אמרתי לו, בסדר, 443 הרבה יותר קצר. אז לא, כי אני יודע שיש כאלה שלא רוצים לנסוע ב-443. אמרתי לו, מה זאת אומרת, למה לא רוצים לנסוע דרך 443? אז לא, הבנתי שיש מדי פעם זריקת אבנים וזה. אמרתי לו, תשמע, ככל שיש יותר זריקת אבנים, אני יותר נוסע שם, מה זאת אומרת, אם מישהו יפחיד אותי? אז לא, בסדר גמור, יש כאלה ויש כאלה. ואז הוא זורק איזה משפט, כאילו, אף פעם לא יהיה פה שלום, אה? אמרתי לו, תשמע, בסוף מדינת ישראל רוצה שלום. אבל נראה לי שאלה ששונאים אותנו לא רוצים שלום. אז הוא עושה, תשמע, זה מורכב, זה. אמרתי לו, תשמע, אני חייב להגיד לך את האמת. אמרתי לו, אני חשבתי שהמוסלמים אוהבים את הקדוש ברוך הוא. כך חשבתי. אבל כשאני מסתכל על מה שהם עושים, אני רואה שהם לא באמת אוהבים את הקדוש ברוך הוא. עושה, מה זאת אומרת? אמרת, תשמע, כמו שהרב אומר, תגיד לי משהו, ב-1948 היה מלחמה, נכון? כל ארצות ערב התחילו עם היהודים, נכון? מי ניצח? הוא אומר לי, אנחנו יודעים, ישראל ניצחה. אמרת, תגיד לי, בזכות מי ישראל ניצחה? אז הוא אומר לי, האמריקאים. אמרת, מה זאת אומרת האמריקאים? ואני הבנתי שאמריקה שלחה מלא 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 חיילים ונשק לפה, וככה הם ניצחו את הערבים. אמרתי לו, זה נראה לך הגיוני? הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, א', אני יכול להגיד לך שאמריקה עזרה, אבל לא יותר מדי. ב', אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שישראל תפסיד, עם כל העזרה של אמריקה, ישראל הייתה מנצחת ומפסידה. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא רוצה שישראל תפסיד, היא תפסיד או תנצח? זה לא, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תפסיד, היא תפסיד. אמרתי, אוקיי, בוא נעבור למלחמה הבאה, 1967. שנייה, רבי. נו. האמריקאים, ב-48, לא שלחו לפה אפילו כדור אחד. לא, אבל היו מתנדבי מחל של האמריקאים שהגיעו לפה ועזרו לנו להטיס מטוסים. כן. לכן אני יכול להגיד שלא לגמרי. צרפת עזרה יותר מאשר ארצות הברית אז. בדיוק. אבל, קיצור, אני עובר אותו מלחמה למלחמה למלחמה. אמרת לו, תגיד לי משהו, רצף כל המלחמות, בסדר? הקדוש ברוך הוא רוצה שישראל תנצח, אתה אמרת עכשיו. אמרת לו, אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה שישראל תנצח, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא שמח שמגיע איזה מחבל ארור ויורה באמא יהודיה ושתי בנות שלה? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא שמח איתו או לא? יביא אותו לגן עדן או לא? אמרת לו, אתה, הוא אמר לי, הוא למד בית ספר יהודי, למד תנך. אמרת לו, אתה למדת תנך. אמרת לו, תסתכל בתנך, אתה תראה שהקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא יחזיר את עם ישראל לארץ ישראל. אמר שיחזיר אותו לארץ ישראל, והנה אתה רואה, ב-75 שנה חזרו 50% מעם ישראל. אולי אפילו יותר, אני נגיד את המספרים עוד רגע. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו לפה כי הוא רוצה שאיזה מוסלמי יבוא ויראה באמא ושתי בנות שלה, או בשני אחים? זה נראה לך הגיוני? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא שמח? אתה חושב שהוא יקבל גן עדן עם 70 בתולות? איזה גן עדן? ג'הנם. ג'הנם עם 70 מלכות, איפול סגנור כל יום.
כל יום פה זה נורא. מספר היהודים בעולם, רק שנהיה זה, מספר היהודים בעולם, ברחבי העולם היום, לפי מספרים שאני מקבל פה, 14.68. בסדר? 14 מיליון 68. מיליון? מיליון. מיליון, מיליון הרב. יש 8 מיליארד אנשים בעולם, וכולה, כולה, 14.68 מיליון יהודים. בסדר? אני דווקא לא אוהב שמעגלים את המספר יהודים, כי כל יהודי הוא כל כך חשוב, אבל קיבלתי פה מספר עגול. מתוכם 7 מיליון יהודים בארץ ישראל. אוקיי? יש בסביבות ה-5.12 מיליון בארצות הברית, עוד איזה 500-600 אלף בצרפת, וכל השאר בנקודות בעולם. אנגליה, דרום אפריקה, אוסטרליה, אבל המספרים הגדולים זה שלושת המדינות האלה. ישראל, ארצות הברית, צרפת. בסדר? כלומר, רוב עם ישראל, או שהוא כבר נמצא פה, תלוי איך מחשיבים את המספרים האלה בארצות הברית, תלוי את מי זה כולל, אבל ללא ספק אנחנו, ודאי חצי מעם ישראל נמצא בארץ ישראל. אולי כבר רוב. מרדו, תגידי משהו, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא החזיר אותנו לפה? הרי הוא לא קיבץ את הפלסטינים או את הערבים מכל מיני גורמות להביא אותם לישראל, מה זה, ב-75 שנים האחרונות, נכון? מי שפה, פה. נכון? הוא מקבץ את זה. אין, אם אתה אומר שאתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא, לא, לא, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. מרדו, אז, מה, אתה נלחם בקדוש ברוך הוא? אם הקדוש ברוך הוא עושה משהו, תגיד תודה רבה. תגיד אני מצדיע, תגיד אני עוזר. אתה מתנגד לקדוש ברוך הוא? תגיד מה, אתה טבע? אז הוא התחיל, נו, זה, איך אתה יודע בכלל שיש הקדוש ברוך הוא? ואיך איך הוא, איך הקדוש ברוך הוא עושה דבר כזה להרוג אמא ושתי בנות? נכנס לשם לפולמוס, לדעתי הוא יחזור בתשובה היום. יתגייר. הרב. כן. אנחנו רואים בצורה כל כך ברורה, רק לפתוח את העיניים, באמת רק לפתוח את העיניים, לראות מה שקורה פה. אני, האמת היא שאני כל כך נגנבתי, כל כך, מה זה נגנבתי? התלהבתי? אתה יודע מי הרב? לא. אביב גפן. אביב גפן? אביב גפן. הבן של יונתן גפן. זמר. יונתן גפן אמר, כתב לי יאיר לפיד. מה? יונתן גפן כתב לי יאיר לפיד. לא, עזוב יונתן. אני אומר אביב גפן. לא, אני... אה, להשוות. אוקיי, נו, אז הרב יגיד יונתן גפן, אני אגיד אביב גפן. יונתן גפן אמר, מצוות עשה, וכותב ליאיר לפיד, כל יום לעורר את השנאה ולעורר את האיבה ולהקות כל יום כמו מתאגרף, ואל תיתן לרחמים להשתלט עליך. כל היום רק תשנא ורק תקיא. יפה. עכשיו בוא נראה את הדור הצעיר, אביב גפן. כשאני רואה חרדים, אני אוהב אותם. הם לא אויב שלי, דרך אגב, הוא אמר גם דתיים. כשאני רואה חרדים ודתיים, אני אוהב אותם, הם לא אויב שלי, הם האחים שלי. מה זה אומר? שהאבא מדבר ככה והבן מדבר ככה? שהבן מרדן. הבן מרדן? לא, שמשפקח פשוט. מי משמח יותר את הקדוש ברוך הוא הרב? בחשאלה בכלל, הרי אריזה ואומר שזה תומר רמי מופת הסמן התורה, יסוד כל התורה כולה זה לאהוב אחד השני. אני אומר לך רבי אבי, זה היה לי קשה השבוע. מה היה קשה? כמה זה שווה, כמה זה נכון, היה לנו השבוע מפגש של 30 רבנים ו-30 טייסים. אוה, איפה? במודיעין. במודיעין, אוקיי. 30 ו-30. 30 מול 30? 30 עם 30? לא, זה התחיל במול. נו. זה הפך להיות עם. היה שם גם את הטייס מאלה על הרב? לא, לא היה. אבל היה שם אנשים מאוד, מאוד, מאוד מול. מאוד, מאוד מול. מאוד מהדגלים השחורים, כל מיני ראשי המחאה, כל מה שאנשים הכי הכי הכי. שכל הזמן הם כולם עסוקים בלהסביר למה הכל פה הוא כל כך זה. נורא. נורא. וכמה בידי זה סכנת נפשות, וכמה הוא כמו פרעו, וכן זה הדרך. בליף, אתה לא יכול לשמוע. האמת היא שלא פעם אמר לי, מה אני לא חושב? מה אני צריך להחרים אותם? מה אני לדבר איתם בכלל וכו'. ואתה יודע, בוא נאמר, רוב מוחלט שלהם, אחרי שישב, נורא, אני
30 רבנים, כל אחד למד איזה גם על סדפי גמרא. כל אחד מלא אור, נפגש עם האנשים האלה. זה פשוט היה מדהים לראות את המהפך שעובר עליהם. והיא אומר, יש לנו אחד שבשבוע קודם הוא אמר, אנחנו שני עמים, אנחנו לא אחים. נעשה מדינת יהודה, בית ישראל, וזהו, ואנחנו לא נפרנס אתכם ולא נגן עליכם, וזהו, ותישאו לבד, ולא מעניין אותי, כן. אל תגיד לי, אבא שלי, אמא, לא מעניין אותי. שבוע שעבר. שבוע, נפגשנו, זה היה מדהים, הוא בא ואומר, וואו, אנחנו ביחד, איזה מילים מדהימות של אחווה, מה שינה אותו? הוא פשוט ראה שאנחנו באמת אחים, תחסים אליו באמת כאח. מה הוא הערב? הוא ראה את הרבנים האוהבים. אלה שכל בוקר אומרים, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מפלג כנפשי אוכם. אלה שהתקשורת משחירה כל היום. בדיוק. אלה שלעולם, לעולם, לעולם לא יעשו כתבה יפה על חורב, ועל כל התלמידי חכמים והתלמידות החכמות שהוציאו, ועל כל הבוגרים המקסימים שלהם, לעולם לא יעשו כתבה על זה. לא יעשו כתבה על היחידות שהם מתגייסים מהם, לא יעשו כתבה על ראשי הישיבות שהם הוציאו, על ראשי המדרשות שהוציאו. אבל חלילה זולג משהו מהכתרה, מהיום הכי מבודח בעולם, בושה וחרפה. אז בקיצור, הם לא אשמים. מה זה הם לא אשמים? לא, כל הזמן הם קוראים את הם קוראים את הרעל. את הרעל? מאכילים אותם רעל, שותים כוס קפה, בבוקר כוס קפה עם רעל. אז אני מקווה שהרב אמר להם להפסיק להסתכל ברעל. והוגה עם רעל, ובאוטו שם רעל, ובערב חוזר בית הרעל, וכל היום שם רעל, רעל, רעל. מה יעשה הנער ולא יחטא? בדיוק, אז הם בטוחים שהדתיים זה כולם... רעל. בדיוק, אין להם חשיבה עצמאית, הם כולם בביסטים, הם כולם כל היום, מה שבידי אומר, אז הם עושים, ובידי הרי ידוע שכל מה שהוא עושה זה הוא פרו, כן? אז כולם עבדי פרו. א', גם בקרב הרבנים, השלושים רבנים פה, שהרב מדבר עליהם, אני בטוח שיש להרבה מהם, מהרבה מהם, הרבה מאוד ביקורת על ביבי. ברור, מה זה ביקורת? אנחנו לומדים דף גמרא. נו. במשנה הראשונה יש מחלוקת בין גדולי התנאים, יש לך רש"י, ואתה חולק עליו, ויש את הראשונים והאחרונים, הכל זה ביקורת, כדי מאהבה, כדי להגיע לאמת, לא אוקיי, לנגיח. כל דף גמרא. מחלוקת שסופה להתקיים? בדיוק. נו, אומרים את זה בחיוך. אז אנחנו... מי אומר מחלוקת שסופה להתקיים? בדיוק. זה החינוך שילד בכיתה א' לומד אותו. נכון. אז אף אחד הוא לא הולך עם ראש בקיר. אבל לא משנה. אני אומר, זה לא להסביר, זה לפגוש. כשאתה פוגש בן אדם, אתה רואה שזה המציאות שלו. אתה אומר, וואלה, דמיינו אותי. אתה בהלם. אתה בהלם. אמרו להם שאנשים ממשפחות, הם פוגשים שם רבניות. כל אחת יותר מאירה מחברתה, וכל אחת יותר חושבת מחברתה, וכל אחת יותר עוצמתית. זה נראה לך משפחות? ככה נראות שמחות, ככה נראות מלכות, נראות מלאכים, משפחות. אבל זה לא מפריע להם ללבוש לבן, ללבוש שחור, סליחה, אדום, אני אתבלבל בצבעים שלי היום, ללבוש אדום ולבוא ולהגיד שפחות. כי למי אכפת מהאמת? לא, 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 אכפת להם האמת. לא, לא, בתקשורת? לא אכפת להם האמת. אני אגיד לך, תקשיב. יש כאלה, כמו יונתן גפן, שהוא אומר המצווה להטיף שנאה. ויש לו תלמידים שעושים ככה. כן, ככה הרב חושב... הוא כותב מפורש, הוא כותב. הוא כותב לראש הממשלה החליפי, ואז היה לפיד, אתה צריך לשנוא אותם, לטפל. אם בגלל מה לך זה אהבה, תשנא. ותיתן מכות, זה גורפים כמו מתגרף. כל הזמן מכות, זה גורפים, מכות, זה גורפים. ככה יבוא האהבה והשלום לעולם. ואנשים, יש אנשים כאלה. מדהים. את כדאי שתדע. יש. את צריך להכיר את הרע. להכיר. הוא אחד. והוא זה ש...
שולט בתקשורת, ומטיף כל היום שנאה ורעל, ומה שמעת לי על אולפנת חורד. ויש 99.9 מהאנשים שהם נורמליים. רק מה מאחלים? אתה רעל. ברגע שאתה בא ואתה פוגש אותם, אתה מוציא את הרעל, אתה רואה את האור, אתה רואה את בן אברהם אבינו. זה כל הסיפור. זה אחוז, זה לא אחוז, זה פרומיל אחד שמטיף לשנאה. ב-99.9 הם נשמות קדושות וטהורות. זה הסיפור. איי איי איי, אז למה הקדוש ברוך הוא נותן לכל כך הרבה מהחוזון הקטן הזה להעיר חושך בעולם הרב? אבל זה לא מה זה יעשה אלוקים. זה כל העניין. יש לך בעולם, ואת צריך לדעת, זה כמו להבדיל, כן? נו. יש לך אמן אחד, כן? נו. והאמן הזה, הוא מצליח לגרום לכל העולם כולו לשנוא את ישראל. יש לך היטלר אחד. מחשימו ושם זכו. הוא גורם לכולם לשנוא את ישראל. זה כמו שאתה אומר, אתה שם טיפת רעל בתוך סיר ענק. כל הסיר מסך להיות רעל. זה מה שעשה היטלר, השם הרחם. כולם, אפילו אמריקה, התמעבלתי שם יש. ברגע שאתה משמיד את הרעל הזה, אז העולם הסך להיות עולם אוהב ישראל, לאט לאט, בגלל אחד, אבל כמו שאנחנו רואים היום, איך העולם אוהב את עם ישראל. תסתכל כמה מדינות יותר מחזרות אחרינו, כי צאת את הקוץ שעושה את הרעל. כן. אתה מוגלה. זה מוגלה, להבדיל, כן, אני לא יודע שהוא אותו דבר, אבל יש אנשים שהם אומרים, הם לא מתביישים, כותבים את זה ברבים, שהם סוכני כאוס. אנחנו יודעים שהם המיעוט. אסור לתת להם את הבמה. אסור לתת להם את הבמה. אסור לתת להם, כמו ש... צריך להוציא אותם מיד ההגה. כי נהג אחד יד ההגה, של הרכבת, או של המטוס, או של האוטובוס, הוא יכול לגרום לזה לנעות לאלפים. צריך פשוט להסיר אותם מההגה, לשים אותם במושב האחורי. אסור לתת לאנשים שמדברים שנאה להוביל אותנו. בדיוק, ואז אתה רואה, אני אומר לך, אנחנו פגשנו את האנשים האחרים, שהם מובלים, שכשהם רואים את האמת, הם אגונים מספיק כדי לומר, וואלה, זה עולם אחר. אנחנו צריכים, אני אומר לך, זה התפקיד של התוכנית הזאת, לבוא ולומר, עם ישראל צומח, גם בתקופה הזאת צומח, הוא פורח, הוא עולה, יש עלייה, התחנקות, כן, הכלכלה, למרות שהדירוג האשראי לא, זאת, עדיין ישראל בצמיחה בין הגבוהות בעולם, הצמיחה של ישראל, לא רק הצמיחה הכלכלית של ישראל. אין כמעט מדינה בעולם שיש לה צמיחה בקנה מידה כזה. עלייה. 55 אלף דולר תלג. כן, אנשים צריכים להבין שברוסיה זה רק 15 אלף דולר תלג. אתה מדבר על סוס זה אלף דולר תלג, ועל מצרים זה 3,000 דולר תלג. ואתה אומר, זה כבר הרבה יותר מאנגליה, והרבה יותר מצרפת, והרבה יותר מגרמניה. והרבה יותר מיפן שהם בירידה. יפן הם היו פעם יותר, וירדו. שוודיה יורדת. ישראל עולה. זה לא רק שאנחנו 55 אלף דולר תלג, אלא זה כל הזמן הולך וצומח, כשמדינות אירופה כל הזמן הולכות וירדות. וגרמניה היא בירידה בתלג לאורך השנים האחרונות. צרפת היא בירידה. יפן היא בירידה. כן? אנגליה היא בירידה. ישראל היא בעלייה. מדינות ערב הם כל הזמן בירידה. טורקיה בירידה. יוון בירידה. איטליה בירידה. ישראל בעלייה. כלכלה. נורווגיה בירידה. נורווגיה בירידה. שוודיה בירידה מאז 2006, ערב. אלה שהיו בניות הכי עשירות. הם היו פעם הכי הכי עשירות. הם עכשיו פשוט נורא והיום. איראן, 4,000 דולר, ערב. במקום 124 בעולם. כן? איך הם עוד לא הצליחו לעשות שם מהפכה, הרב? מה? איך הם עוד לא הצליחו לעשות שם מהפכה? כי הרעים שולטים. הרב ראה שהנסיך של איראן הגיע לביקור, הרב. כן, את בן שמשך. כן. זה אומר שכבר צריכים להתחיל... להתחיל כבר לזרוק את הרשעים האלה ולשים אנשים נורמליים.
אני חושב שכל המאזינים שלנו בעד. בזה. הרב ראה, משפחת קפלן, הרב ראה את הכתבה הזאת? בטח. התאומים. מה זה תאומים? ארבעה זוגות תאומים ו-13 ילדים סך הכל הרב. שלחתי לכל המשפחה שלי. שיירו. גם אני שלחתי למשפחה והם כולם ענו לי, הרב, אבי, מה אתה שולח לינק של פייסבוק? אין לנו פייסבוק. כל הכבוד להם, ברוך השם. אבל אתה רואה את הילודה בארץ ישראל, יש ברוך השם ילודה ועם ישראל צומח. הרב, מה שמדהים שאתה מסתכל ברחבי העולם, אני הייתי, כמו שהרב יודע, חזרתי אתמול בלילה מניו יורק, שאני בדרכי לתפילה, סליחה, בדרכי חזרה מהתפילה בניו יורק בבוקר, אז כשאני ישן במנהטן, הרב, אצל חבר, אז אני מתפלל במניין של 7 וחוזר לכיוון הדירה ב-28 עד 8, תלוי בשני חמישי וכדומה, בסדר? אז ההליכה מ-28 עד 8, בתי הספר מתחילים ב-8, היית מצפה שזה השעה שתראה מלא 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 ילדים ברחובות, נכון? מלא. אז אני יכול להגיד שימים רבים ספרתי כמה ילדים אני רואה לעומת כמה כלבים אני רואה. לא שאני חלילה משווה, בסדר? חלילה, בסדר? ילד זה קודש, ילד זה מקסים, ילד זה חיים, ילד זה הכל, וכלב ברוך השם זה בריאה מקסימה של הקדוש ברוך הוא, אבל בסדר? הכלב לא יגדל משפחה שילכו לבית ספר, בסדר? עכשיו אני לא מדבר רק על יהודים, אני מדבר בכלל על כל 8 כלבים אני רואה ילד אחד. זה עצוב הרב. על כל 8 כלבים אני רואה ילד אחד. איפה? בניו יורק? בניו יורק, במנהטן. אתה יכול לבוא בצפת, על כל 80 ילדים תראה כלב אחד. וגם הוא כלב שאף אחד לא יודע של מי הוא. כלב משוטט. נו, אבל בארצות הברית הכלבים שם מקבלים עגלות, מעילים, שמים להם כפפות על הרגליים שלא יצטרכו לדרוך על הרצפה מלוכלכת, כל אחד עם פונפון, הכל זה שונה מאשר הכלבים בצפת הרב. כן. שונה מאוד. אבל הרב הזכיר מקודם את היטלר, יימח שמו ושם זכרו. כן. ביום השואה שהיה לפני יומיים הרב, הייתי בניו יורק. ופגשתי שם את השר אופיר סופר, שבאמת עבר שם ימים לא נח, באמת לא נח. הסתכלתי על הלוש לו, הבן אדם פשוט הגיע לכל בית ספר, לכל זה, טה-טה-טה-טה-טה, כמובן שהוא הגיע לפגישה באויו, אבל יצא ברוך השם מורשם מאוד, אבל לקחתי אותו לטיימס סקוויר. טיימס סקוויר, למי שלא יודע, זה הצומת הענקית הזאת שמוארת במיליון פרסומות ואורות והכל. זה ברודווי ו-42 שם, בסדר? זה אזור גדול ששם מתקבצים תמיד בליל ראש השנה למניינם. קיצור, זה מקום מוכר מאוד. הצומת הכי מרכזית בניו יורק. ואחרי שהוא סיים את הפגישה ב-OU, הוא הגיע לשם. למה הבאנו אותו לשם? כי תנועת הנוער של ה-UNCSY עשתה דגם מדויק של אחת מהקרונות שהובילו יהודים לאושוויץ. עם הגדר טייל. הכל, עם המספרים על העגלת בקר הזאת, הכל. ממש נראה עם מקומות החלודה, הכל מדויק, פשוט מדויק. והוא מסתובב בכל צפון אמריקה, בתוכו יש הקרנות, אתה נכנס פנימה, 20 דקות של הקרנה של סרט שמסכם מה זה היה השואה. ושמנו אותו במרכז טיימס סקוויר ביום השואה, ביום שלפניו, ביום שאחריו. ואלפי אלפי אנשים נכנסים, באים, רואים מה זה הדבר הזה, תתתה, קוראים כמה שניות, אפשר להיכנס, זה חינם, אז יופי, נכנסים פנימה, כי כל אחד שם מנסה למשוך אותו לעוד משהו שעולה כסף, הם נכנסים פנימה, ו-20 דקות רואים מה שקרה לעם היהודי בשואה.
אז עבר שם אדם אפרו-אמריקאי, מגיע ואומר, תגיד לי משהו, מה? שחור, קושי כאילו. כן. רואה שם את הדבר הזה. והוא מהיר לקולגה שלי, הוא אומר לי, תגיד, מה זה הדבר הזה? הוא עושה, לשמה, זה היה אחד הקרונות, תתתה. הוא עושה, ותגיד לי משהו, למה אין פה אונייה גדולה שהביאה את כל השמרת האוניות, שהביאו את כל השחורים מאפריקה לארצות הברית לעבדות? למה אתם לא מראים את זה, אם אתם רואים סבל? אז הקולגה שלי עונה לו, תשמע, אני שומע לגמרי את מה שאתה אומר, אני בהחלט יכול להיות שצריך לשים אותו פה, אבל בוא נמשיך את השיחה, תיכנס, תראה 20 דקות, תצא ונמשיך את השיחה. אז הוא אומר, בסדר, נכנס פנימה, עומד שם, אחרי 20 דקות יוצא הרב בדמעות של תינוק, דמעות של תינוק. הוא מסתכל לקולגה שלי, הוא אומר לי, תגידי משהו. אם זה נכון, ואני רואה את התמונות שאתם מסריטים בפנים, איך לא לימדו אותי את זה? איך יכול להיות שאני בן אדם מבוגר בחיים לא ראיתי את הדברים האלה? ואתה אומר לעצמך, תקשיב, יש כמו שהרעל הזה, מנסה להרעיל את עם ישראל ואת העולם בשטויות, אתה אומר, שמה, הם גם לא מראים את האמת, הם לא מראים מה הרעל יכול להוביל. למה זה יכול להביא? צד שני, אופיר סופר עומד שם, ומדבר לכל הבני נוער, וזה היה ברשתות שם והכל. ואומר, חבר'ה, היום יש מדינת ישראל. היום יש מדינת ישראל. זה לא כמו שזה היה פעם. לפני 75-80 שנה, יכולת לבוא ולהשמיד את עם ישראל, ויכולת לבוא ולהרוג 6 מיליון יהודים. היום, הקדוש ברוך הוא אמר, די, אני בונה מדינת ישראל. והיום פינלנד, סליחה רב, היום פינלנד מזמינה מאיתנו את שרבית הקסמים, וכל המדינות מזמינות מאיתנו את כיפות הברזל, והן פחדות מרוסיה, ובאים אלינו כדי שנציל אותם. ואין מדינה שלא רוצה מאיתנו מודיעין. לצורך הרבה הבוקר בתפילה אמרתי לאנשים אחרי התפילה, אתה יודע, יש כאילו אומרים מה נוסח התפילה ביום העצמאות וכו', יש כל מיני נוסחים. אמרתי להם, אני בשבילי כל יום זה יום העצמאות, כל יום, כל יום שאני אומר ברכת זוכח הסדאבות ומודי גואל לבני בניים למען שמו באהבה, אני מודע על מה שקורה פה במדינה. כל יום שאני אומר אתה חונן לאדם דעת, חונן המידך חומה בין העבדת, אני חושב על המדינה, שאני אומר כאן בשופר גדול, מקבץ נדחי עמו ישראל, אני חושב עלינו, שבע שופטנו, בטח אני חושב על מה שקורה פה עכשיו. בוני ירושלים, אני חושב על מה... כשאתה אומר, אתה מודה, ברוך אתה השם בוני ירושלים, אתה מדבר על מה שקורה היום, היום ירושלים הולכת לנבנית, לא מספיק, רק 500,000, צריך להיות יותר, הלב עדיין לא בנוי, אבל אנחנו מתקדמים, זאת אומרת, כל התפילה כולה, זה תודה, שיר הלל הוא מה שקורה כאן במדינת ישראל, שיר הלל גדול. שיר הלל, גם השיבן עבור לתורתך, זה מה שקורה היום. אנחנו בתוך תהליך תשובה לאומי, מדהים. אנחנו פשוט בתהליך מדהים של התחזקות. אספר לך משהו, לבעבי, אחד מה... אנשים שישבנו איתם, נשמעת לכם קודם, נפגשנו עם מובילי המחאה, כן, טייסים, כל מיני אנשים מאוד בבחירים. אמר לי אחד מהם, אני רוצה לומר לך, ככה, אחרי שדיברנו שעה ארוכה, אני רוצה לומר לכם שאתם ניצחתם. אמרתי, למה ניצחתם? אמרתי, תקשיב. מה זאת אומרת? הוא אמר שהרב ניצח. כן, הוא אומר לנו, אתם, הדתיים לאומיים ניצחתם. אני רואה את הישיבות שלכם, מלאות בחורים, שמחים, אנרגטיים, בוטחים, מאמינים. ניצחתם, מה לעשות? כל הישיבות, כל האולפנות, אני רואה אותם, כל הפיקוד הבסיסי בצבא, הזוטר בצבא שלכם. אני רואה, אז לא הגעתם לפיקוד הבכיר. אבל זה עניין של זמן, אני רואה איך ישבתם את יהודה ושמרון. אתם ניצחתם. ואם אני מסתכל על הילודה, אתם נצחים אותנו. אני רוצה לומר שתדע, אנחנו יודעים את זה, אנחנו מודעים לזה שאתם נצחתם. זה ברור לנו שזה רק עניין של זמן.
עד שהכל ישתנה פה. אנחנו נסים לעצור, אבל... להעט את הקצב. להעט את הקצב, אבל הניצחון שלכם, לנו זה ברור. אנחנו בינינו לבין עצמנו יודעים. ואני אולי חולק עליך, וזה, פה ושם, אסביר לי מה הוא חולק עליי. אבל הוא אומר לי, אנחנו לא עיוורים לראות את ההצלחה המיוחדת שלכם. הוא אומר את זה לא פעם, חזר על זה כמה פעמים. אני אומר את זה לציבור. הוא אומר את זה לרב לבד או לפני כולם? הוא אמר, אבל זה הכל מצולם, הוא אמר לי את זה לבד, אבל הכל מצולם המוקלט. אבל אני לא הולך להוציא את זה. לא, ברור שלא. זה היה בשיחה אישית, אני לא רוצה להוציא את זה. אבל אני אומר, אני רק אומר, לא אומר מי, אני אומר את התוכן. אם הייתי אומר לך מי, איך זה אבי? נו. היית מתעלף עכשיו. אז לא נעשה את זה, כי אנחנו עדיין באמצע שידור. כן, אני רוצה שתעלף באמצע שידור. לא כדאי, אני לא יודע אם מיכאל פה יודע לעשות אחיה, עדיף שלא. אבל אני אומר שהציבור צריך לדעת את זה, זה מה שאומרים עליו, אם הוא לא יגיד את זה, הוא לא אומר אמת. לא, אני מבין, הוא מבחינתו בסוג של מאבק. אני רוצה להזכיר את המילים הנוראיות שהזכרתי מההתחלה, על אלה שמדברים שצריך להטיף את השנאה. יש אנשים כאלה שמדברים בשפה הזאת, שאנחנו לא מכירים אותה. לא אומרים שהיא קיימת. לא יכולים להתחבר אליה, רב. לא יכולים להתחבר אליה, אבל צריך לדעת שיש כאלה שמטיפים לא להיפגש. אל תיפגשו עם הדתיים האלה, כי הם מפחדים לפגישות האלה. הם מטיפים, אל תיפגשו, אל תיפגשו איתם, אל תסתכלו להם בעיניים, זה. יש כאלה שמטיפים, ויש ברוך השם מספיק אנשים חכמים שלא נסחפים מהעטפות האלה, וכן בהם להיפגש, וכאלה שפגעים להיפגש, אז רואים שעולם, שאף אחד פה לא שבחר, ואף אחד פה לא ביביסט, אף אחד פה לא עבד ולא משהו הבן. אבל אני מספר לך, ועדיין ישב איתי, וזה אומר בלי מפורשות, מפורשות, זה צריך לדעת, הם יודעים שהרוח שנושאת אותם היא מנצחת. היה שם מישהו שדיבר איתי, אמר לי, הרב, מי הבטיח שמחר לא יקום פה דיקטטור, ומי אמר שמחר התלמידים שלך לא יהיו גזענים, ואנחנו כל מיני דברים כאלה. אמרתי לו, חביבי, אין לך בעולם דבר יותר חזק מהרוח, אין. זה הדבר הכי חזק שיש, הכי עוצמתי, הכי חזק, הכי. נכון. שיש לך רוח בריאה, אתה אפילו מטוס F-35, אתם מטיסים אותו, הכי חזק, הכי חזק, הכי זה. עוד 10-20 שנה, רגע מותה, נכון? הכל מדהים שזה חיל טייס, עוד שנה שנתיים בפח, נכון? בטח. מה שתגיד, בניין, מתפורר, רוח, לא. הרוח של אברהם אבינו עד היום קיימת, הרוח של משה רבנו עד היום קיימת, הרוח של רבי שמעון היא לא משתנה, היא לא משתנה. הרוח זה דבר חזק יותר מכל דבר אחר, יותר מכל דבר אחר, וזה דבר הכי מנצח, יותר חזק מכל ספר חינוך שתכתוב, מכל הרצאה שתיתן, מכל דבר שתיתן, זה הדבר הכי חזק. והרוח של עם ישראל היא הדבר יותר חזקה מפלדה. מדהים. זה המציאות. הרוח הזאת, אני מסתכל דוגמה על מאגר הגז של תמר, בסדר? אין ספק שאנחנו שנים אמרנו, תשמע, איך יכול להיות שאנחנו המדינה היחידה במזרח התיכון שלא קיבלה נפט, נכון? כולם קיבלו נפט חוץ מאיתנו. וכולם רואים היום מה קרה לאותה מדינות שקיבלו את הנפט, איפה נמצא התל"ג שלהם היום, איפה נמצא דור צעיר שלהם היום, עד כמה הם מוכנים לעבוד, עד כמה הם מייצרים, בסדר? חוץ מאולי דובאי שהיא קצת, האיחוד האמירויות שהוא קצת שונה, שאר המדינות לא במצב הכי טוב, בסדר? ברגע שיגמר להם הנפט, נגמר. אז ברוך השם הקדוש ברוך הוא נתן לנו מדינה שלא היה בו נפט ולא היה בו גז, אלא יכולנו להתחיל בהתחלה להבין, אוקיי, אנחנו חייבים לעבוד קשה כדי להרוויח.
בסדר? ואחרי שברוך השם הגענו לשלב, הקדוש ברוך אומר, יאללה, אני זורק לכם מתנות. אז במאגר גז תמר, בסדר? שאנחנו כבר 11 שנים שואבים ממנו. בסדר? לפי המספרים הראשוניים, שאבנו ממנו כבר 24% ממה שחשבנו שיש בו. בסדר? 24%. נכון להיום, יש במאגר יותר גז ממה שהיה בו בתחילת ההפקה. זאת אומרת שיש שם לעוד 30 שנים של הפקה, ואפילו בקצב מוגבר. זה הבנתי, זאת אומרת, לוקים אוסיף גז במקום אחר, או שזה היה ולא ידענו? אני, מכיוון שלא דיברתי עם הקדוש ברוך הוא בעניין הזה, אני לא יודע. מה, אבל אתה מעריך. אבל אני מעריך שהקדוש ברוך הוא החליט להוסיף. אני חושבתי שגם בקום המדינה היה פה נפט בגז. כשלוקים לא יהיה רצינו לראות, כי אמר, קודם כל תעבדו קשה, אחר כך תקבלו את המתנות. נכון. זה גם היה, זה לא שפתאום... זה לא שפתאום יש מאגרי גז. היו מאגרי גז, רק שלא ידענו עליהם. שיש כמל בראשית לוקים הכנו את מאגרי הגז האלה. מבריאת העולם זה כבר קיים. הוא בונה אותה. הוא אומר, אני אשמור אותם ליום שהבנים שלי יבואו לארץ ישראל, אז ניתן להם. וזה בשנה הראשונה, רק אחר כך וכך שנים, שזה יהיה לטובה ולא שיהיה לרע. ככה, לא? כן, יכול להיות שביחד עם אילו של יצחק. ברור לחלוטין. יחד עם אלו של יצחק, ברור, ככה זה היה. הרב, שמה שאנחנו פותחים שגרירות 20 קילומטר מהגבול עם איראן, הרב? איפה? נו, אלי כהן היה שם, איך קוראים למדינה הזאת, הרב? אחד הסטנים. מוקרמצטן. כן, משהו כזה. זה נשמע לנו כמו איזה אי, אבל זה מדינה גדולה. כן. בטח. אז אזרבייג'אן פותח יחסים מצוינים איתנו, יש שם שגרירות הרב, זה מדהים. בטח, ועם ישראל, הדבר הכי חזק שיש לו, יותר מכל דבר אחר. נו. אני אומר, יותר מכל ירושה של מיליון דולר, זה ירושה של שכל, של חוכמה. זה הדבר הכי משמעותי. נו, מי נותן חוכמה, רב? כי השם ייתן חוכמה בפיו דעת ותבונה. לגמרי. רב, אתה יודע מה משמח אותי, הרב? כן. גם הרב וגם אני זוכים גם לנסוע לבקר את הילדים שלנו ואת החברים שלנו ביהודה ושומרון. כן. אני כל כך שמחתי לראות ש-25 נקודה כמעט 7, כמעט 26% מתקציב המימוש התוכנית האסטרטגית לכבישים של נתיבי ישראל יהיה מוקדש ליהודה ושומרון השנה. הכבישים שם פשוט מצב קטסטרופלי, הרב. באמת קטסטרופלי. אתה יושב שם בפקקים, על גבי פקקים, על גבי פקקים, ואתה אומר לך, שמע, איך יכול להיות? כל המדינה, כל חור, עשו שם מחלפים, עשו שם אוטוסטרדות, עשו שם הכל, ורק יהודה ושומרון כאילו עומד. כאילו עומד. עזוב את הסכנה בחווארה. אתה שואל את עצמך, כאילו, איך נותנים לכל כך הרבה אנשים לעבור על ציר כל כך פיצי כל יום? איך זה הגיוני? איפה יש לך מקום כזה במדינה? יש לך חורים בנגב שעוד לא גרים שם הרבה אנשים, ואני בכוונה אומר עוד לא. יש לך אוטוסטרדות שמגיעות לשם. יש שם בעיות אחרות שאתה הולך לטפל בנגב, וגם לזה נגיע. אבל אתה אומר לעצמך, שמע, יש לך יישובים זה לב המדינה, הרב. אז אני שמחתי מאוד לראות שכמעט 26% מהתקציב הולך לשם, הרב. ממש שמחתי. נו, אני רב, אני יכול להגיד עוד משהו? כן. אני, מכל מיני סיבות, טס בחברה אמריקאית, טס בחברה יונייטד, כשאני טס, בסדר? לצערי זה יותר מדי. פעם אחרונה שטסתי אל על, היה ב-2008 למניינם. בסדר? 15 שנה לא הייתי באל על. אוקיי? כן.
כן. השבוע שהייתי אמור לטוס, התבטל הטיסה של יונייטד, הייתי חייב להגיע לניו יורק, ואז הסוכנת העבירה אותי לטיסה באלעל. עלית לטיסה באלעל, אמרתי לעצמי, שמע, אני זוכר את אלעל מלפני 15 שנה. אני יודע שנכנסו באלעל השבוע, והם חייב אומרים להם לפטר את הטייס, לא נכנס לזה עכשיו. הרב... אני אומר לך, אני אמרתי לאשתי, יש לנו כרטיס נוסע עם עצמין, תגזרי אותו. שים אותו בפח, אני לא נוסע איתם יותר. מהשתפו לי את הראש תוך את הטיסה, ואני לא יכול לשאול דבר לעשות. יגידו לי שאשתי שיבחה, יגידו לי שאני בביס. אני חושב שהטייסט הזה למדת לקח. אבל, הרב... לא, מה אמרת לקח? אני רק צריך לפטר אותו. אני... מה זה מה? אנחנו שבועים שלנו, אנחנו אזרחים מסוג ג' לי מפריע שהוא אמר את זה באנגלית והתנצל בעברית. אמרת משהו? הבנת שזה טעות? באותה שפה. באותה שפה. באותו מטוס. שלח הקלטה לכל מי שהיה במטוס. אתה יודע, הרי אם המטוס מתעכב 5 דקות, יש לך את כל ה-SMS'ים של כולם, נכון? תשלח לכולם הקלטה באנגלית. יש דרכים להתנצל אם אתה רוצה להתנצל. אבל הרב, אני חייב להגיד, החוויה באלעל הייתה כל כך מקסימה, באמת מקסימה. כל הדיילים מחייכים, האור, הנגישות, הנחמדות. הרב, הייתי בהלם. בהלם. שלחתי לכמה חברים שלי תמונה שאני, כל מיני חברים שתשים איתי, תמונה שאני עולה על מטוס של אלעל, זה לא יומן כמה אנשים ענו לי, כן, אני מיד, מזמן עברתי כבר חזרה לאלעל. הרבה יותר טוב, הרבה יותר נחמד, אחד כותב לי, I love אלעל. זה היה, רב, הייתי בהלם. ירדתי, התחלתי לספר לאמריקאים שפגשתי, חבר'ה, תדעו לכם, אלעל, וואחד חברה, חבל הזמן. זה מקסים. קיצור, אני לא פה בשביל לקדם את אלעל, אבל אני כן פה בשביל להראות שהחברה הלאומית של מדינת ישראל מחייכת. אתה רואה את הדיילים בחברה האמריקאית שאיתה אני טס, אין שם שמחה. אין שם חיוכים. ואני מסתכל על הדיילים של אלעל, והם שמחים הרב. וזה היה באותו יום שהיה את המירה הזאת. והם שמחים וגאים בעם ישראל הרב. וזה החברה הלאומית שלנו. מה יהיה? לא נגזור לו כרטיסים, הוא יתנצל ואנחנו נמשיך לטוס אלעל ואנחנו יגיעים באלעל הרב. טוב, קנינו. הנה, מיכאל אומר לי שהוא איתי. את העין הטובה שלך. מה? קנינו את העין הטובה שלך. ממי קיבלתי את העין הטובה הרב? אמר אבינו, הוא אוהב טוב ירושלים, דוד המלך. כן. ודאי ממנו, השאלה דרך מי. דרך צדיקי הדורות. ברוך השם. צדיק הדור. מה עוד נגיד הרב? הרב, נשאר לנו דקה לשידור. עם איזה דבר טוב אנחנו רוצים לסיים הרב? מזמור לתודה. אל תגידו אוף, תגידו מזמור. קוף. קוף. אני אומר לך, תקשיב, אחי יקר, זה פשוט, אתה רק צריך לפתוח את עיניו ולהתבונן. אני רוצה להזכיר לטובה לכולם. שיעורי בית, לי, לך, הילדים שלך. זה שבת. תדפיסו לעצמכם את שיחת כ"ו ניסן תשע"א של רבי מחב"ד ותקראו אותה, יהיה לכם יום עצמאות הכי כיפי בעולם. מדהים. לא לשבת, אני הייתי אומר ככה, במנגל של יום העצמאות, במנגל של יום העצמאות לשבת ללמוד את זה. נכון הרב? כן. ככה ילדים בבית מהישיבות, ככה, כולם נמצאים, אתם בערך את שתי משפחות, כולם ביחד, להדפיס. הרב יחזור על המאמר? כסלב, ניסן, דף, שינו. אתה יודע מה, אני אעלה אותו, אני אעלה את קטעים אלו, בדף הפייסבוק שלי. עכשיו יגידו, לא, אבל אין לנו פייסבוק, איך נגיע לזה? טוב, אני... נשלח את זה גם, לחטף דרכים אחרות, לשלוח את זה בסופו של דבר, זה יגיע. מעולה. יאללה, שמעתם, כ"ו ניסן תשנ"א, נכון? כן, ערינו נפלאות. ערינו נפלאות.
אנחנו נגיד תודה ענקית למורנו רבנו רב שמואל אליהו רב הרש לעיר צפת, שתמיד פותח לנו את העיניים לראות את הטוב בעם ישראל, בארץ ישראל ובתורת ישראל. נגיד תודה ענקית למיכאל אנקרמן, היהודי המקסים הזה, שנמצא איתנו כל שבוע, דואג שהתוכנית הזאת יצא לפועל. נאחל לכל המאזינים שלנו רק שמחה בעם ישראל, שנגיע ליום הזיכרון ויום העצמאות מתוך הבנה והכרה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו אין סוף שפע. תודה רבה לכל המאזינים שלנו. כאן אבי במה מסיים אתכם את התוכנית, ונזכיר לכולם שמחר בעזרת השם כאן ברדיו גלי ישראל בשעה 12 כמו כל שבוע תוכנית חיים כהלכה, ניפגש אז. לילה טוב.